שלום לכם חברות, אולי ראיתם פה אדם שמסתובב בשעות האחרונות והוא לובש חולצה בצבע בז' עם פסים ומכנסיים כתומים? לא. לא ראיתם? לא. אולי אפשר לעניין אתכם בסקוטש ברייט, 5 ב-10? חמש ב-10, זה מאוד זול, זה מוצר מצוין, מוצר מהפכני. לא ראיתם בן אדם שלבוש עם חולצת פסים ומכנסיים כתומים שמסתובב פה? אולי מברשת לשיער 7 שקלים? 3 מסריקים ב-12? לא ראיתם בן אדם שלבוש בכחול? לא. עם פסים? לא. מברשת מצוינת גברתי, אני ממליץ. קחי את הכל ב-12. מבצע יותר טוב מזה לא תקבלי. אבל אני לא... אז לא ראית בן אדם עם חולצה לבנה ופסים במכנסיים? לא. אולי בכל זאת ליפה? כמה זה עולה? בסדר?